לא מספיק תלונות, צריך לראות איך הוא זורק את זה. ויש לי אנשים שאני ראיתי שזורקים אותם. אוקיי, בסדר. אוקיי, בסדר. ושאתה חותך את העצים במקום שאתה לא נמצא בו. אוקיי, בסדר. הוא חותך את העצים מול הבית שהוא לא שייך לך. המכתב של עורך דין זה לא עוזר לי שום דבר. גם הוא זורק, גם אתה זורק, ואני ראיתי בעצמי שאתה זרקת, גם הוא זרק, ואני ראיתי, כן, כן. פלג, פלאג, פרסל פלאג. У меня зафиксировано все. У меня зафиксировано в фильме, ну, что за бросал. אז הוא יודע, טוב מאוד, מה קורה שם. גם אני רואה...
כי זה כיוון אחר. אבל מדובר על זה שאנשים מתלוננים. אוקיי. שיש אנשים שרואים, ואני בעצמי ראיתי גם. אוקיי. מדובר על אנשים שכן ראו את זה, וכן. וכן, ומה לעשות את זה? אז בן אדם דיבר איתו בטלפון. ואחר כך חשבתי שלהפסיק עם זה. איזה עורך דין? דרך אגב, אפשר לשאול שאלה איזה שם של עורך דין? אני לא יכולה לשאול את שם של עורך דין. אחרי כמה זמן הוא שוב המשיך לעשות את זה. אחרי שהוא כבר דיבר עם עורך דין, הוא שוב המשיך לעשות את זה. אז אני שוב פניתי לאותו עורך דין שבאתי בהתחלה כדי ש...